השקיעו 2 מיליארד שקלים, אני צריך להשקיע עוד 2 מיליארד שקלים. אמרתי, אבל מה, נקבור את הכסף בתוך האדמה? אמרו, עדיף ככה שיקבר ולא תפעל הרכבת הזאת. פועלת הרכבת הזאת. אני גם דאגתי להתחיל את העבודה מ5 כיוונים שונים. קשה, אנחנו כבר מכירים את המציאות הישראלית, תתחילו מפה, תעשו את התחנות, בין המסילות. בשלושת החודשים הראשונים נתנו נסיעת חינם, ועכשיו זה כבר בתשלום, נסעו 350,000 איש ברכבת הזאת. והיא מחברת, ובעזרת השם, בערב ראש השנה ממש תתחיל לעבוד הרכבת לכרמיאל, תחבר את הגליל. ירושלים בפסח הבא, רכבת מהירה חצי שעה בין תל אביב לירושלים. 5 שנים זה היה תקוע גם כן בכל מיני ויכוחים. והרכבת הקלה בתל אביב, שהיא רכבת תחתית, אתם זוכרים? שעמדנו לפוצץ את גשר מעריב, אין לי כלום נגד מעריב דווקא, אבל כדי להתחיל את העבודות, מה אמרו? שימו לב, זה קשור אליכם. אמרו, מאשדוד עד נתניה דרך תל אביב, הכל יהיה פקוק, הכל מלא פקקים. אמרנו, טוב, אם זה עוד נוכל להתמודד, ואז שלפו את נשק יום הדין. אמרו, כל תל אביב תהיה מלאה בחולדות. היום יש שם חולדאי אחד וכל העבודות מתבצעות. וביקרתי, אתם יודעים, הסינים לפי המסורת שלהם שם, צריך לקרוא למכונות הענק האלה שחופרות, לקרוא להם על שם נשים. מבחינת כבוד אני מניח, ועם גם עם מסורת עתיקה. למכונה, מכונה של 115 מטר, אורך 4.5 מטר, גובה 900 טון כל מכונה. אז קראנו לגולדה. למה? היא הייתה ראש הממשלה הראשונה, וגם היא הכריזה על הפרויקט, היה לי קצת תענוג להזכיר מי הכריז ולא עשה. אבל מאז היא לא לבד, כל ראשי הממשלות הניחו אבן פינה ולא קרה. החלטתי וזה קורה, כבר חפרו מאות מטרים. גולדה חופרת מתחת תל אביב. ואת מרגרט תאצ'ר, זו המכונה השנייה, שיגרנו לפני כמה ימים לדרך, וכך נוסיף 8 מכונות, ותהיה רכבת בתל אביב, באיחור של 70 שנה, בתנאים יותר קשים, וכל המסעות וכל הדברים, חייבים לעשות את הדברים, כי כולנו צריכים את הדברים האלה. כל הפיתוח כאן, לא רק של נמל חדש, שאני התחייבתי, כל שדרוג הכבישים בתוך אשדוד, לא פרויקט התחבורה, שאני אגב מעריך את אומץ ליבו של ראש העיר, הוא הולך לכיוון נכון, יודע זה לא קל, זה קשה, אבל תהיה כאן תחבורה ציבורית, במקומות אחרים יהיו תקועים, וכאן ינועו. אני מדבר ברחוב הרצל, א', ב', ג', מחלף צפון, אשדוד צפון, בני ברית, ניר גלים, הכל, לא תבחנו אותי, יודע בעל פה, הכל מאושר, כל התנועה מאשדוד, היא תהיה פתוחה בכביש 6, בכל הכיוונים, ללא רמזורים, בחיבור שווה בין שני הנמלים, גם רכבתי, גם כבישים, כמו שאמרתי, תחרות הוגנת, עיר מחוברת, כך נעשה את הדברים. אני אומר לכם, בשורה התחתונה, מאוד שמחתי ש3.5-4 שנים לא הייתה שביתה על הדבר הזה. וכן הגענו להסכמות והגענו להבנות, וכך צריך להמשיך. אני יודע, אז עכשיו אמרו שמכירים עקרונית, אני לא נגד זכות שביתה, לפעמים זכות שביתה היא יכולה להיות קיימת, אבל אני אומר לכם, אל תשבתו. אל תשבתו, תגידו להפך. הנה, אוקיי, למרות שעוד לא פסקו אגב, אם זה אשדוד, ומה מותר ולא, אנחנו הגענו, אנחנו נמשיך להגיע, נעשה את הדברים, נפתח כאן נושא. סיכומים היו. אז בחיפה עוד לא היו לגמרי סיכומים, התחייבנו מה שיסוכם, גם מישליך, אנחנו, אבל הכי חשוב לי לדעת שעושים דברים נכונים. גם אחרי חתימות, אם באים ומשכנעים, אני בהחלט רוצה נמל מצליח. ואני חושב שנעבוד ביחד, עם כל האחריות שיש לכם על העובדים, וזה בסדר גמור, לעשות את זה ביחד. אני יודע שיש בחירות להסתדרות, ורבים בין ארגונים, האמינו לי, אם אני בית המשפט אומר, עד אחרי הבחירות להסתדרות, אין זה ואין זה. לא עוברים ולא שופטים. כי הרי בסופו של דבר, אבל באמת אני לא השופט. אני לא השופט, אבל אני חייב להגיד את האמת, כמו שאתה אמרת את האמת, ותודה גם על כל הדברים שאמרת, וכולם כאן אמרו את האמת. ואתם אומרים לי את האמת, כל אחד הרי זמין יכול לתפוס אותי, יכולים לתבוע, ופגשתי את מי שביקש, ואני מוכן, אנחנו נמצאים בנקודה טובה. והנהלה, והדירקטוריון, וכולנו ביחד נמצאים בנקודה טובה. אני אומר לכם, הנה עכשיו נכנסתי על פרויקט רכבות,
ירדן, מדינות ערב עם חיבור לנמלי חיפה, אבל זה בדיוק באותה מידה מחובר. גם מכאן יבואו וילכו סחורות. אנחנו עושים באופן אמיתי, מגדילים את היקף הפעילות. אני הופך את ישראל למרכז בינלאומי של תובלה ימית כמו שהתחייבתי. כי אתם יודעים עוד מההיסטוריה, ישראל היא בין 3 יבשות, המדינה היחידה בעולם, אסיה, אפריקה ואירופה, והיא אטרקטיבית. לא סתם הורדוס הקים נמל בקיסריה שהחזיק 1000 שנים, עד עוד לפני שביבי דאז שקע. לא קשור. אבל הרעיון בשלמה המלך בציון גבר, בים סוף, אנחנו פועלים גם לחבר ולעשות. אני משוכנע שאנחנו הולכים להרחיב את הפעילות. עוד יצטרכו עובדים. ואני אומר לכם יותר מזה. לא כהתחייבות, כהערכה. הנמל החדש קודם כל לפני לעובדים קיימים כאן. ואני כבר אומר לך, תדע, לא תיתן להם תנאים, ייקחו אותם. ייקחו אותם, נכון, לא ייקחו עובדים מיותרים. אבל עובדים טובים, הדבר הראשון שהייתי עושה, עם החלום שלי להתיישב, והייתי יושב ראש נמל, או אפילו מנכ"ל, כן? רב אני לא יכול להיות, תודה על כל זה שהשמעת אותי כל פעם. הרב פינצ'ו, למרות שאני בוגר ישיבה, אבל הייתי מחפש עובדים טובים שכבר הוכיחו את עצמם בתחומים האלה. וזה מה שיהיה, והמחסור הכי גדול שיהיה כאן, הכי גדול, זה בשטחי עורף נמל. בטוח, תהיה כאן פעילות, כל אחד שיתפוס כבר שטחים ותערכו ותעשו. פנו את המכוניות האלה החוצה. כן, זה לא חניון מכוניות, הם מרוויחים מספיק על הפריקה והטעינה, פנו אותם לשטחים יותר רחוקים, תערכו, שטחי עורף נמל. אני אמרתי לך איציק, ואני אומר לכולם, תביאו להצעות להרחבת פעילות. כל פעילות, כל הרחבת פעילות כלכלית, עם הסבת עובדים, או תוספת עובדים, או כל דבר, אני אתמוך בדבר הזה. כי זה ההישג שיהיה מבחינתי. וזה המסר, וזאת העובדה שהוכחתי אותה. בכל אחת מהרפורמות לא פיתרנו, הוספנו, לא צמצמנו פעילות, הרחבנו פעילות, לא פגענו בזכויות העובדים, שיפרנו את תנאי העובדים. ואני מאמין שבעזרת השם ביחד, ערב הפסח הזה, כשאני מברך אתכם, את משפחותיכם, בחג כשר ושמח, ובהרבה בריאות והצלחה למדינת ישראל, ביטחון, הצלחה, ולכם אנחנו כבר מיד אחרי החג נמשיך ביחד לקדם את נמל אשדוד. תודה רבה וחג שמח.